הכניסה, בה תמון סוד העוצמה. הרגע הנפלא הזה שכולם אוהבים אותך, רוצים רק אותך. אתה המנצח, לפחות של המעמד הזה. צחי הנגבי מביא 1,000 איש לאירוע פריימריז, ואחרי אין סוף סלפיס כמעט תקרוס מהעייפות. רובי ריבלין חולם לראשונה על הכנסת. למזלו, קירשנבאום בחר בו לגיבור כתבתו. עכשיו תשמע, אנחנו נעקוב אחריך, מדבר על זה, אבל אל תדבר איתם על צילום. זאת אומרת, כאילו אנחנו אינם. לא, רק לאריק אמרתי. לא, בסדר. בזכותו של רובי, האיש היה ונשאר כוכב. פריימריז, הדור הקודם. בטוח בעזרת השם שתיכנס. זה אין של ספק בכלל. אנחנו נראה שבבלי מנגנון אפשר גם להצליח. בדיוק כמו רובי, הנה נפתלי נאור. סוג של נסיך. איתו אבא, אריה נאור, מזכיר ממשלתו הראשונה של בגין, אמא מרים נאור, נשיאת העליון לשעבר, לא שותפה לחגיגה. זה שאתה סוג של נסיך, נכון? זה דוחף, זה נותן משהו. נסיכים יש באגדות. אתה יודע שנסיכים זה עובד טוב בליכוד. נסיכים יש באגדות, מי שלא רץ בשטח, ומי שלא עובר בין הסניפים ובין כנסים, ומי שלא מחבק את החברים ומרגיש אחד מהם, והוא אחד מהם, לא יכול להצליח. נפתלי נאור רוצה כנסת ראשונה מירושלים. הבחירה במרכז בגין די ברורה. לא בטוח שזה סוחף קולות בליכוד של היום. היום המצב הוא שונה. קשה להשוות מצבים בהפרשי זמן כאלה של 40 שנה. ואמרת את זה בעדינות. אני משתדל לדבר בעדינות. מיכל שיר חולמת על תל אביב ממתי קטן בבית מעריב לשעבר. מתכוננים למלחמה, אנחנו שבוע לפני. מועמדת ללא הפסקה, המון אנרגיה, כאן במתי וגם באירוע בערב אצל צחי. איך הולך? נו מה, הולך מצוין. כיף, כיף, פה זה כל החברים. אבל הכניסה של השבוע ובגדול שייכת לזוג החדש, במזל טוב, הדס ויהודה גליק. לא ממש אירוע בחירות, אבל הפריימריז גם כאן בין הריקודים שלא עצרו לרגע. אני כל הזמן אומר, אני נולדתי עם איזשהו דפקט כזה שאני אוהב אנשים, אהבת הבריאות, אוהב לעשות טוב. אוהב קירוב לבבות. מה את אומרת עליו? מה אני אומרת עליו? לא, על ההליכה שלו לפוליטיקה. אני ירושלמי, ותחום פעילותי הייתה בירושלים בלבד, זאת אומרת תחום מקומי צו. גם בירושלים אני בהחלט דמות שנויה במחלוקת. בליכוד, דווקא בליכוד של היום, ירושלים היא סוג של בזבוז זמן. מנצח מחוז ירושלים ידורג במקום ה-36 ברשימה. מיקום משפיל לעיר הבירה. המפלגה לא סופרת ירושלמים, 12 מועמדים שרצים לשום מקום. איך דוחקים את עיר הבירה למקום ה-36 ברשימה? מירי רגב יודעת? כל מרכז הליכוד יודע, זו החלטה שנקבעה בתוך מרכז הליכוד. דבר שני, הטון שלך כלפי מירי רגב הוא מיותר. לא, זה טון חברי, אני מעריך את יכולתה ואת אהבתה לעיר ירושלים. אולי לא הבנת את זה ככה. השרה מירי רגב ואני חברים טובים, אין שום קשר לדעתה על ירושלים לבין התקנון כפי שהוא נקבע. 8 מועמדים במחוז תל אביב, אומרים שזה צמוד שם. המנצחת או המנצח יקבלו את המקום ה-29 ברשימה. משוכנעים שזה מבטיח מקום בכנסת. תשמע, סדר יום זה שאתה יוצא ב-8 בבוקר מהבית ולא חוזר לפני 2 לפנות בוקר. כן. ואתה לא נושם באמצע, זה משהו לא נורמלי. אצל צחי כולם רצים אחרי חברי המרכז. אין טעם לראיין כאן, תקבל דף מסרים מתוכנן לאוזני קהל הבוחרים. נבחנים על הקדנציה, ברוך השם יש לי עשייה וראו את זה, אפילו היום הקנאביס הייצוג. תודה רבה, הצלחה. תודה, אה, על מה העניינים? תודה רבה, הצלחה. תודה. אשתי מעריצה אותך. תודה רבה. אני מתאמצת מאוד להיות האישה החדשה הראשונה, שזה מקום 25. ואני נכס לליכוד, נכס למדינה, ואני אביא עוד 40 מנדטים לליכוד. עוד 40? עוד 40, עד 40. רובי ריבלין בחר להביא את אימא לפריימריז, גם מרגש וגם יעיל. דרך אגב, היא הייתה אשת ציבור כל כך הרבה זמן. זה חשוב לך שהוא ייכנס לכנסת הפעם? האמת, תגיד.
אכלתם צ'וריס? יואו. אתה מבין? חסר לו צ'רות. קודם כל, אני מאוד גאה באמא שלי. שלא, שאף אחד לא יעיז לחשוב אחרת. אתה משוחח עם הפוליטיקה? בכל זאת, אמא, עם כל כך הרבה ניסיון וגם אישה כל כך חכמה. כשיש לך אבא שהיה מזכיר ממשלה ופרופסור למדע המדינה, הוא ההורים והתומים וממנו אפשר ללמוד כל כך הרבה, ואיתו מדברים על פוליטיקה ואיתו מתייעצים, עם אמא לא. הוא דיפלומט, פרופסור נאור, הבן דיפלומט, אין ספק, הוא יצא מזה טוב. רעייתי, אמא שלו, לא מדברת על פוליטיקה. לא? לא. גם לא בבית? גם לא בבית, לא מדברת על פוליטיקה. עכשיו אני הולך לעשות סלפי עם אבא של חבר הכנסת יהודה גליק. אתה אופטימי לגבי המהלך הפוליטי הבא של הבן שלך? Whatever will be, will be. לא מעניין אותך? מעניין אותי. אתה לא אופטימי? לא. אני... פה אתה ריאלי. אתה יכול להיות ריאלי וגם אופטימי, אני מקווה לטוב. הוא לא בנוי לזה. נכון. חבר הכנסת גליק עדיין רוקד כמעט בלי הפסקה, בכל זאת מדובר בחתונה שלו, אבל הסיכוי שישאר חבר כנסת קלוש. הוא אפילו מרשה לעצמו להגיד מילים טובות על השמאל. אילן גילאון, החבר הכי מתוק שלי. אילן, החבר שלי, החבר שלי. מה מותר לי לקלל? מותר לך לשמחת. דו-קרב בצמרת, הליכוד סוער, ליל המיקרופונים, שמיר נגד שרון ולהפך, ועוד ועוד. טוב, היום זה אחרת, אין ויכוח. דמותו של המנהיג מרחפת כאן מעל כולם. מילים טובות, אחרת אין סיכוי למקום סביר ברשימה. ההישגים של ממשלת נתניהו מדברים בעד עצמם. יש לנו ראש ממשלה נהדר. כן. אין סיבה שאנחנו לא נעמוד לצידו. הוא מנהיג, מנהיג בקנה מידה בינלאומי. גם אם יהיה כתב אישום? אני לא חושבת שיהיה כתב אישום. אבל האם יהיה כתב אישום? אני עדיין לא חושבת שיהיה כתב אישום. השמועה מהלכת כרגע, אומרים שנכנס לי או במקום 32 או במקום 33. הנה משהו שאנחנו כבר יודעים. רובי ריבלין עושה את זה ובגדול. מקום 32, ריבלין ראובן. 188 קולות. פריימריז בליכוד, בקרוב, צפויות הפתעות.